ותיגשו לפה לידו דסה. כמה שהוא אהב אותנו והיה לצידנו. נדיב, אהוב, מצחיקן. כולנו אהבנו אותו ובטחנו בו בכל דבר, עד שלפתע זה קרה. עידו דסה, הילד שתמיד אהבנו ודאגנו לו, נפטר ביום שישי, 20/4/2007. איזה עולם אכזר. עידו, אתה שם למעלה. תמיד אבל תמיד תזכור שאתה בליבנו. אף פעם לא נשכח אותך. כתב עידן חן, ה1. הקהל מתבקש לעמוד לדקה דומייה לזכרו של עידו חברנו. הקהל מתבקש לשבת. אני מזמין את מנהל בית הספר ממ"ד גילום לזכרו של עידו חברנו. תלמידים יקרים, מורים ואורחים יקרים, משפחת דסה היקרה. לפני כחודש וחצי נפרדנו מעידו. עידו, ילד אהוב, הילד היפה, החייכן, המצחיק, החכם, הסקרן, הלמדן והחבר. כל יום שחלף מאז אותו יום מר, כל יום שבו חיכינו לעידו שיגיע לכיתה, כל יום שחיכינו שישמע צופר המכונית של ההורים בשער. כל יום כזה שעבר לימד אותנו להשלים עם חסרונו של עידו. ועכשיו, כשהשלמנו וקיבלנו את העובדה העצובה, אנו בבית הספר צמח השדה עושים מה שאפשר, ובוודאי נעשה עוד זמן רב. מתגעגעים, זוכרים, מספרים, נזכרים ומחייכים, מזכירים ומוחים דמעה, כואבים וממשיכים. והיום גם מחבקים אתכם, המשפחה האהובה והמיוחדת של עידו. שרון, אלון, עמרי, ליאת והילה. מחבקים אתכם חזק. בבית הספר תהיה פינה לזכרו של עידו, ובליבנו תהיה פינה לעידו. יהי זכרו ברוך. אני מזמין את הוריו של עידו. טוב, קודם כל, לפני שנתחיל לקרוא דברים מהכתב, צריך להגיד דברים מהלב. לעמוד פה ולראות את כולכם. שמביאים אהבה כזאת גדולה לעידו. דבר גדול. בית ספר שלם. כל כך הרבה ילדים, כל כך הרבה צוות, מורים, כולם.
כולם עומדים ומעריכים את הילד, את החבר שהיה להם. אז קודם כל, תודה גדולה ענקית מהלב לכולכם. על כל מה שעשיתם, על כל הדרך, על כל מה שתמכתם בנו, שהייתם לצידנו, גם הורים, גם ילדים, תלמידים, חברים לכיתה. ויש פה, אני בטוח, גם ילדים שלא הכירו את עידו, אבל שמעו על הסיפור שלו. וגם לכם, תודה ענקית וכל הכבוד. אנחנו רוצים להגיש לבית הספר תמונה שתישאר בפינת הזיכרון של עידו, ואחר כך נעשה איזשהו טקס עם החברים מהשכבה, ונקבע אותה במקום שמגיע לו. אז יוסי. אפשר. לעידו תהיה פינה במקום מרכזי, קרוב למזכירות, איפה שכולם עוברים. בתמונה הזאת כתוב, עידו יוסף דסה, זיכרונו לברכה. ילד מיוחד שכל כך רצה להיות ילד רגיל, גיבור אמיתי, שנקטף מאיתנו לאחר מאבק קשה, והוא בן 10.5 בלבד. תודה. בתמונה הזאת לא סתם בחרנו אותה. התמונה הזאת עידו מצולם ביחדה של חבר שלי מהצבא, שיצאנו להפלגה יחד עם זוג חברים בימים הטובים, כשעשינו כיף כמו שצריך, עם החיוך המיוחד שלו. וזה מה שחשוב שתזכרו, שעידו נהנה מהעולם, עשה כיף. לא כל השנים שלו היו רק סבל, היו לו גם רגעים טובים. היום אנו עורכים טקס לזכרו של עידו. עידו דסה מכיתה ה'1. חלקכם מכיר אותו וחלקכם לא. אולי רק שמע עליו או שמע את סיפור חייו בקצרה. שהיה ילד בבית הספר, שהיה חולה בסרטן במשך 7 שנים, ולפני כחודש נפטר. כל מי שהכיר את עידו לא זקוק לטקס. עידו נמצא אצלו בלב כל הזמן. כל מי שהכיר את עידו, ולא במקצת, לא יכל שלא להיסחף אחרי דמותו השובה והמיוחדת. לכן, כשנודע דבר מותו, כל השכבה לא ידעה את נפשה מרוב צער, והילדים כל כך כעסו על הגורל האכזר. לכל מי שלא הכיר את עידו, חשוב לי שידע ויקבל מהטקס ולא קצת מדמותו של עידו, בכדי שכל פעם שיעבור ליד המזכירות ויראה את תמונתו, ידע במי מדובר. ולכל מי שהכיר אותו, בואו ונזכר ביחד. עידו אכן חלה בגיל 3.5 בלוקמיה. הוא טופל במשך כ7 שנים. כך עברה עליו ילדותו. בגן, בחטיבה הצעירה, בבית הספר. בחלק מהזמן היה בבית חולים, בחלק מהזמן בבית הספר. עידו עבר שנים לא קלות וטיפולים קשים. אולם מה שחשוב לזכור זה שעידו היה ילד מיוחד, ואפיינו אותו מספר תכונות בולטות שחשוב לזכור. אופטימיות ונחישות. לעידו היה ברור שהוא ינצח, שבסוף הכל יהיה טוב.
לכן הוא נלחם כל השנים באומץ, ללא פחד ועם חיוך על הפנים. אף פעם לא עניינו אותו סממנים חיצוניים, אם יש לו איזה צינור שיוצא ממנו, או אם הוא מחובר לחמצן או לא. גם ברגעים הקשים, עידו ידע להתבדח ולהפיק את הטוב מכל דבר, אפילו בבית חולים. ילד שאהב לתת. להיות הוגן, לדאוג לחבר בצרה. לא היה אצלו מצב שחבר שלו יופלה לרעה בחברת אחרים. עידו אהב לפשר בין כולם, ודאג תמיד לאווירה טובה בכיתה. ילד חכם ומבריק. עידו נהדר הרבה, אף עזר לחבריו בלימודים, בעבודות משותפות, בהכנה למבחנים. מלא חוש הומור. עידו תמיד אהב לצחוק, לבצע חיקויים וקסמים. כל מי שהכיר את עידו יודע שזו דמותו, ועד כמה הוא היה ילד מיוחד. אלא שהוא לא ראה את עצמו ככזה. כל מה שעידו רצה זה להיות ילד רגיל, להיות בבית הספר כל השנה ולהיות בריא. וככה אנחנו צריכים לזכור אותו. יהי זכרך ברוך, ילד אהוב שלי. שלי ושל כל מוקיריך שנאספו כאן היום. נאהב אותך ונחבק אותך בליבנו לעד. עידו היקר והאהוב שלנו, עידו, למרות גילך הצעיר, מורה דרך היית לנו, לכולנו. לימדת אותנו שהבחירה בידינו. אמנם את הדרך אין אנו בוחרים, אבל להתנהגותנו, גבורתנו ומורלנו מופקדים בידינו. אתה בחרת תמיד להיות שמח, תמיד לאהוב, לחלוק, לשתף, לפייס ולשמח. זו הייתה דרכך, זו הייתה בחירתך. לימדת את כולנו להסתכל גם ליופי הפנימי, לא לשפוט, לקבל ולאהוב. עידו יקר, ילד מדהים, שכל חלומך היה להיות כמו כולם, רגיל. בכל תחילת שנה סיפרת לי על חלום, חלום המלווה אותך לאורך השנה. החלום ללכת כל השנה לבית הספר, ללמוד ולהיפגש עם החברים, להיות כמו כולם. זכית לחברים מדהימים ואוהבים, חברים שכל כך היו אוהבים ויקרים לך. זכית בכיתה תומכת ומחבקת, בבית ספר ומורים נפלאים. זכינו בעיר חמה ותומכת. עידו היקר, כעת אתה שמור בליבנו ובמחשבתנו, ילד יפה תואר ונשמה שכמוך, לעד תישאר עמנו.
תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות. שאסור לראות, תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. עין, עוז וגבורה. יוד, ילד אהוב. ד', דוגמה ומופת. ו', ואוהב החיים. ד', דואג לזולת. ס', סבלנות וסבלנות. ה', הכל בשבילך. רצינו, מעבר לדברים, הכנו איזשהו קטע אופטימי, שמח, עליז, שתזכרו את עידו כמו שהוא היה. וחלק מהקטע הזה קשור למי שאתם רואים אותו עומד פה באמצע, וזה יובל. יובל הכיר את עידו עוד בגיל 3.5, כשהוא חלה. במסגרת ארגון של זיכרון מנחם, ארגון שתומך ומסייע לילדים חולי סרטן בבית החולים הדסה עין כרם. יובל התנדב שם, והתנדב המון, והוא עד היום ממשיך לתת מעצמו המון לילדים חולים, והכל בהתנדבות. גם היום שכולכם יודעים כמה הוא פופולרי ועסוק ומפוצץ בעבודה, יובל לא מפסיק להגיע לכל בתי החולים בארץ. אנחנו היינו בהדסה, היינו בתל השומר, בכל מקום יובל היה שם, עושה ימי הולדת, עושה שמח, נותן רק טוב וכיף לילדים שכל כך זקוקים לזה. ולכן, כשחשבנו מה לעשות כדי להשאיר רושם אופטימי ויפה של עידו לכם, בית של סבא וסבתא שלו, כשהוא היה יוצא לכמה שעות חופש מבית החולים, יובל היה מגיע לעשות לו הפתעה אצל אחותי בבית לפני טיפול קשה. הכל תמיד רק בכיף, רק באהבה, אהבה עצומה. וגם פה יובל נרתם, רצה להופיע, סידר לנו את העמדה, ולקח אותנו לאולפן הקלטות,
המוזיקה שתשמעו מתנגנת ברקע, גם היא הוקלטה באולפן מקצועי, הכל בניצוחו של יובל, והכל מאהבה אדירה. אז שיהיה לנו בכיף, ואני מבקש את המשפחה המורחבת לבוא לעמוד פה מאחוריי. סבא, סבתא, דודים, כולם מתבקשים לבוא פה ולעמוד כאן לצידי. קמתי מהמיטה על רגל ימין, יצאתי מהבית עם חיוך על הפנים, השמש צחקה והעצים רקדו, ובשמיים הכחולים הציפורים ציצו. מיד הייתה לי הרגשה מיוחדת בפנים, שביום הזה יקרו לי רק דברים טובים. אולי אפגוש חותם או אצא לי לטיול, או שאצא לי איזה מין זיבול. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. כל יום יכול להיות כזה יום נהדר, אפילו אם נדמה לך שכבר מאוחר. כל מה שצריך זה להחליט פתאום שהיום המיוחד זה היום. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. אחת התכונות הבולטות של עידו, כמו שאמרו כאן, זה החיוך על הפנים, וזה בעצם המסר של השיר הזה. אם נסתכל על כל יום עם חיוך, כל יום יכול להיות יום מיוחד, אז אפשר להצטרף. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא, איזה יום נפלא, איזה יום נפלא. הבוקר קמתי מהמיטה על רגל ימין, יצאתי מהבית עם חיוך על הפנים, השמש צחקה והעצים רקדו, ובשמיים הכחולים הציפורים ציצו. מיד הייתה לי הרגשה מיוחדת בפנים, שביום הזה יקרו לי רק דברים טובים. אולי אפגוש חבר או אצא לי לטיול, או שיקרה לי איזה מין בלבול. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. יום מיוחד, יום מיוחד, יום יפה כמו פרח ומתוק כמו שוקולד, יום מלא באושר ושמחה, איזה יום נפלא. כל יום יכול להיות כזה יום נהדר, אפילו אם נדמה לך שכבר מאוחר. כל מה שצריך זה להחליט פתאום שהיום המיוחד זה היום. יום מיוחד, יום מיוחד,
רק ככה חשוב שתזכרו את עידו. את הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל או תלמד לתת לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר כשהלב בך נצבט מכל חיוך, מכל מבט אתה נזהר, אתה יודע וחוץ ממך איש לא שומע עושה הרבה דקויות וממלא שעות פנויות לתת את הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב או כמעט לתת אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים לחיות עם כל השינויים ללא מיטת סיפור חיים ולעבור ימים וקשים במצוקות וריגושים תמיד לדעת לוותר ואת אדם לשמר לתת את הנשמה ואת הלב לתת את שאתה אוהב עוד תלמד לתת הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב עוד תלמד לראות בתוך המחילה שיש מקום למחילה תמיד אפשר לשוב להתחיל כמו יום חדש, כמו רגיל לתת את הנשמה
בסדר לך יגאל? כן.